יוסי, מה? תראה מה זה, לא רואים כבר את היבשה. לא. איפה אנחנו? אנחנו רחוקים מאוד. הנה, סירה באופק. ניצלנו! דורה, כיף לך? כן. אתה רוצה לחזור לחוף? לא. למה הים מתחיל להיות גבוה. אז כן. כל הנחלים הולכים לים. בוא נבקר את הסירה. סירה, מה קורה? הנה, מתקרבים אליה, יוסי. וואו, מקבל כבר איזה גלים התחילו להיות, דורון. כן, אולי נצא לחוף. למה? מתחיל להיות ים סוער. אז יאללה, למי אתה מחכה? מה, אתה חושב שאנחנו נהיה שאנחנו יכולים כזה? אנשים באופק. הנה, הגענו אליו. באמצע לב ים. הופה, הופה, מה הוא עושה? חג שמח! איזה כיף! יאללה, דורון, בוא נחזור. מה קרה, יוסי?